ימים של מתכת והלב נסגר לקום וללכת נשרף לו עוד יום השמש בורחת מתוך תהום עוד תראה אותה זורחת תגיד לי מה אתה רואה עכשיו במים אתה לא לבד אף פעם לא לבד יחד נלחם במגפת הבדידות. תרמו ליד שרה ועזרו לנו להציל מאות אלפי קשישים בודדים. לתרומות חפשו יד שרה בגוגל או חייגו כוכבית 6444.